מה אם היית יכול לקבל צוות מומחים שיבצע מחקר מעמיק על כל הפעילות השיווקית שלך אונליין? מה אם צוות זה היה בודק את רמת האתר שלך, בוחן כל פינה של הפעילות השיווקית שלך, ואז היה מפיק לך דוח מפורט וברור עם המלצות לשיפור ולהגדלת החשיפה והמחירות שלך? מה אם זה לא היה סתם עוד דוח, אלא 16 עמודים מלאים בתוצאות המחקר ובנויים בצורה ויזואלית ומדהימה? ומה אם היינו אומרים לך שאת המחקר והדוח הזה בשווי של 3,000 ש"ח נעשה לגמרי בחינם בשבילך, ללא כל עלות או התחייבות? שלום וברוכים הבאים לעמוד ההרשמה לקבלת סופר דוח על כל הפעילות השיווקית שלך אונליין. קוראים לי אלי רוזן ואני שמח לבשר לך כי אתה בין מספר קטן מאוד של בעלי עסקים שקיבלו הזמנה ישירה להירשם להפקת דוח על כל הפעילות השיווקית שלהם אונליין. מחקר זה בשווי של מעל 3,000 ש"ח שאנו נבצע עבורך הינו מחקר עומק, בו אנו נבצע מעל ל-30 בדיקות שונות, ובהם נבדוק בין היתר איזה רושם ראשוני האתר שלך נותן לגולשים, מהם הטכנולוגיות שהאתר שלך משתמש בהם, והאם הם טובים מספיק, מהי הרמה של הפעילות האורגנית של האתר, כיצד האתר משווק ברשתות החברתיות, ועוד ועוד ועוד. לאחר שנסיים את כל הבדיקות, אנו נבנה עבורך דוח ברור ונגיש, בוא ניתן לך את תוצאות המחקר שערכנו בשבילך. בנוסף, בכל סעיף של הדוח תקבל רשימה של המלצות. בוא נמליץ על דרכי פעולה שונות שיעזרו לך להפיק את המירב ולהגדיל את המחירות שלך במאות אחוזים. אז אל תפספס את ההזדמנות שלך, הכנס עכשיו את פרטיך בטופס למטה, ותוך מספר ימים נשלח לך דוח מלא על כל הפעילות שלך לעסק.